ונגיד עכשיו שלום לאיתמר כהן. שלום. מגמה ירוקה. נכון. פעיל סביבתי, אתה גם זכית במקום הראשון בטקס שככה מדבר בתחום התקשורת. על מה? על הבלוג שאתה עושה? על מה במדויק? נכון, על הבלוג שלי שהוא מתמקד בנושאים חברתיים וסביבתיים בעיקר. אז בוא תספר לנו בכמה מילים מה אתה עושה שם. המטרה העיקרית שלי בבלוג היא לא לצעוק או לקטר או להתלונן על מפגעים סביבתיים שקיימים, אלא בעיקר לעודד אנשים לפעילות בדרכים שונות, כאשר האינטרנט מהווה במה נוחה, במובן הזה שהאדם יכול למשל לקרוא כתבה בבלוג, ובתחתית הכתבה אני אכתוב למשל, אנא שלח מייל לחבר כנסת, או את מחאתך או את תמיכתך, אבל זה דבר שהאדם יכול לעשות באופן מיידי. מובן שהמטרה שלי שבהמשך גם אנשים יגיעו לפעולות יותר משמעותיות מלשלוח אימייל, אבל זה הדבר הראשון. אז בעצם זה מה שאתה עשית מול השר גדעון עזרא, אם אני מבין נכון. נכון. ומאות רבות אחריך. נכון, בעצם מה שחשוב לציין זה גם דבר שבולט ברשת האינטרנט שהוא מתאפשר, או בכתיבת בלוגים בהתנדבות, שגם הכנת הכתבות גם הכנת הכתבות והמיילים לחברי הכנסת או לשרים היא בעצמה עבודה מאוד שיתופית. בעצם הרבה חברים עזרו לי להכין את הכתבה ולהכין מראש כמה עשרות גרסאות של מיילים מוכנים אל השר, ואז פרסמנו כתבה כשבתחתיתה הופיעה בקשה לשלוח מיילים לשר, כמובן עם תוך ציון כתובת האימייל של השר, ובסך הכל הקוראים היו צריכים להעתיק או להדביק את אחת הגרסאות ולשלוח לשר. כן. אגב, איך מגיעים באמת, בואו נעזוב רגע את השר בצד, אבל אני מבין שהרי הבלוג הזה זה הרבה עבודה, מאיפה הרעיונות? מה, המציאות פשוט מספקת? כן, טוב, זה כבר משהו אישי, אני כנראה מאותם אנשים שהרבה דברים מרגיזים אותם או מעוררים אצלם רצון לשנות. זה חשוב, כן, כדי להיות בלוגר. יש יותר דברים שהייתי רוצה לכתוב עליהם מאשר זמן לכתוב, הרעיונות זה לא בעיה. אז מה למשל? תן לנו כמה דוגמאות למי שלא מכיר, במה למשל טיפלת? אחד דברים שכתבתי לפני כחצי שנה, קראתי לו הטעות הגדולה של פרשני דה מרקר, בני אדם הם לא עבדים לפיטום. עכשיו אני התייחסתי בעיקר לפרשני דה מרקר, אבל בעצם זו בעיה כללית בעיתונות הכלכלית שכתבתי עליה, שכל השיטה הכלכלית הקיימת היא סוגדת לצמיחה הכלכלית או לתל"ג, התוצר הלאומי הגולמי, כאשר בפועל לא קיים דווקא מתאם בין התוצר הגולמי או בין הצמיחה הכלכלית לבין מה שמרגישים האזרחים בפועל. אני לא מתכוון דווקא כאן לאי שוויון או מה שמדברים עליו הרבה, נניח העניים והעשירים וכו', אלא לבעיה סביבתית חברתית. לדוגמה, כאשר מפעל מזהם, אז המפעל מרוויח במרכאות מהזיהום, מפעל שני אולי אחר כך מנקה את הזיהום, ומפעל שלישי מוכר תרופות לחולי הסרטן שיחלו כתוצאה מהזיהום, וכל זה הוא מצוין לכלכלה. זאת אומרת, הכלכלה פורחת, יש המון פעילות במשק, שזה בעצם מה שנמדד על ידי התל"ג, אבל האנשים עלולים לסבול. לעומת זאת, אם אנשים בריאים, או אם סתם זוג הורים מטייל ברגל עם הילד שלהם ברחוב או בשדה הסמוך, שזה הדבר הכי יפה שיש, זה לא טוב בכלל לכלכלה, זה לא משתלם לאף אחד. וזה עיוות מאוד מרכזי שכמובן לא אני גיליתי אותו, אני רק ניסיתי לתת את תשומת הלב אליו, אבל זה עיוות מאוד מרכזי שקיים בכלל בשיטה הקיימת, או בשאלה מה המטרה של הכלכלה בכלל. איתמר, כמה מילים על הפרס הזה, למי שלא מכיר, פרס לתקשורת עצמאית. מהו, מיהו? בוא סבר את אוזנינו. הפרס הוא ממומן על ידי קרן פרט, נדמה לי שמאוסטרליה, והטקס ובחירת הזוכים מתנהלת על ידי מרכז אשל, כאשר יש ועדת פרס שמורכבת מנציגים של התורמים ומעיתונאים וכו'. אז ברכות מאיתנו, ומי שרוצה לקרוא, להגיע לבלוג, בוא תן לנו את הכתובת. זה מאוד פשוט, הכינוי שלי הוא אופנן, שזאת המילה העברית לרוכב אופניים. אופנן זה O-F-A-N-A-N, אופנן.com, אופנן.com,
כשתמיד אני מדגיש שהסיומת.com זה סוג של בדיחה, כי אני לא מוכר כלום ולא קונה כלום פרט לאידיאולוגיה. אתה גם באמת אופנן? כן, אני רוכב אופניים מאז שאני זוכר את עצמי. יפה. איתמר כהן, מגמה ירוקה, תודה רבה. בכיף, להתראות בהמשך יום ירוק. תודה רבה. טוב, נשמע עכשיו